אנחנו יושבים פה, לפני שנתיים ישבנו פה בשיעור. מישהו האמין מה שהשנתיים האלה עולם עבר? ראש השנה לפני שנתיים היינו פה, מישהו האמין מה יהיה ראש השנה הזה? ראש השנה שעבר, יום כיפור, פסח, מישהו האמין מה שקרה בעולם? מישהו יכול להבין בשכל, בהבנה שכלית מה קרה השנתיים האלה בעולם? רק אדם שעוצם את העיניים ואומר אני לא אשמע, אדם שאומר שהוא עז ואומר שהוא אריה, רק אדם כזה יכול להגיע לשחיטה שישחיתו אותו. אדם צריך להתעורר, לראות איפה העולם מידרדר, לאיפה העולם הולך, מה קורה בעולם, מה קורה בעולם. העולם הולך למצב שהוא לא... אם אדם לא יכנס לתשובה והכניס את עצמו לעבודת השם, והכניס את עצמו, אנחנו כבר בחבלי משיח. עכשיו איך חבלי משיח האלה יהיו קשים או קלים? אנחנו כבר בפנים. הנה המגפה הזאת, אם מישהו חושב איך יוצאים ממנה, אף אחד לא יודע איך יוצאים ממנה. עוד חיסון, ועוד חיסון, ועוד חיסון, ועוד כך ומה כך, ותראו לאיפה הולכים, וכלום לא עוזר ולא עוזר אף דבר, יראו, יעשו תשובה כמו שצריך, ואז הוא כלום מאף אחד, הכל עובר ברגע. ותראו ועלה בכל הדברים, הכל הולך, כל חזון נסגר, כל דבר נסגר, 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 העולם כל יום צרתו מרובה משל חברו. זה רק דבר אחד, אין לנו על מי להישען, אלא להבינו שבשמיים.